טוב, תעשה לנו אינטרו דוב. אוקיי. 3, 4, ו... אוקיי. שלום חברים. שלום חברים. דניאל, זוכר את האינטרו הישן? כן. אני יאיר, הוא דניאל, וכבר עשינו את הבדיחה הזאת. אז... ואנחנו ארבעת המופלאים, וגם את זאת עשינו. כן. פאקינג פייסבוק. טוב, אז יאיר, איזו מפה נעשה? המפה, נו, את האוטובוס דניאל, זה הקלאסיקה. או כן. כן, כן. אוטובוס... רגע, אז... פאק. רגע, אז איך מתחילים את זה? אלף טוב. שכחתי איך לעשות את זה. לא יודע. אנחנו לא שיחקנו הרבה זמן, אוקיי? פאבליק מאץ', נכון? לא יודע, זה אצלך. רגע, כן, יש לך בחירות. טרנזיט! אוקיי, אנחנו מצטערים שאנחנו מקליטים את זה, אני כנראה ארוך קצת מזה. אני פשוט ארוך יפ. יפ. אבל אני לא מוכן. אוקיי, אז חזרנו, אחרי שעשיתי את הקאט הזה, כי אני כן אעשה קאט. תזכור, דניאל העתידי. אתה רוצה, אתה חוזר בזמן כאילו? כן. לא, אני הולך לעתיד ומזכיר לעני מתי שאני עורך. אוקיי, אז כמו שעשינו בהקלטה כושלת קצת, טיפ-טיפה, לא הקלטנו משהו, סתם עשינו את האינטרו. אז אנחנו עושים 2 אפיסודס היום, כדי לנסות לפצות על כל הזמן הזה שלא היינו. אבל כן, אתם לא צריכים לדעת את הקטע של המאחורי הקלעים, למה שעזבנו פשוט. נשאיר את זה לפאנפיקס שלכם. פאנפיקס, אני בטוח. אני יודע. אוי דניאל, אל תיתן לנו רעיונות. טוב. אוי פאק. אוקיי, כל אחד מקבל 3. פאק. טוב, קח אותו. כן. אוי, למה אני זוכר את זה? So much booty. רגע. זה אתה. רגע, מי אני? שלום. אוי, שלום ביך. רגע, הוא כבר צופר? לא, הוא צופר בלי קשר, הוא סתם מהבל. אוקיי. טוב, אל תקנה את המשקים, אתה זוכר? כן, אנחנו צריכים למצוא דברים. כן, תיקח את המניפה שם. איפה? לא את המניפה, את המעבר הזה. לקחתי, לא חשוב. עכשיו יש אחד משהו על הטלפון. כן. טלפון. היי, וואס. כן. הנה. אובה. הנה. מוות לך. טורבנה. יואו, איזה זומבי חופר זה. טוב. יש כאן חלק בכלל? לא נראה כאילו יש כאן חלק. דוד, טוב. כן. יש לנו את הזה, בוא כבר. אני לוקח את הדבר הזה. יאללה, בוא. יאללה. רגע, איך לסרוק את האזור. הנה יש שם אחד יוצא. אני רק סורק. זה הורג זומבים שלי קצת ירוקים. קצת צחוקים. להזיק את עצמם. אוי שיט, שלום לכוכביים. יאיר הולך. בסדר רע. פאק, זה חושב שזה זומבי. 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 טוב. יש כאן רובה, לא? הנה, יש כאן ביט הצריעה. תקשיב, מה שאתה עושה, אוי שיט. מה? לא, יש שם זומבי שנראה קצת עילג. יש. תקשיב. כן. עכשיו יש פה את ה-M16 הזה. כן. M16. אז תצא מהקדים. לא, תקשיב, אני לדעתי בוא נוותר עליו, ותשמור גם את הפיסטול ההתחלתי, כי בסוף יש לו ממש upgrade אדיר. כן. איך קוראים לזה? לא, אני רוצה לומר... פאק. אני רציתי לומר כאילו, כמו האלה מדבל מיי קריי, אבל כאילו זה פחות או יותר כן, אבל אבל לא קוראים להם אותו הדבר. לצערנו הרב. מייט. היי, שלום. דאקר. אוי, פרקינג הזה, יש לך יותר כספים ממני. אוקיי, אז אם אנחנו צריכים לעשות משהו קטן אז... למה אתה כאן? כי בא לי, אני חי על הקצה דניאל. כבר עשיתי את הבדיחה הזאת, אני זוכר את זה גם. אני חי על יותר קצה ממנו. טוב, יהיה פה תינוקות עכשיו, אני לא רוצה. תינוקות גיהנומיים. מאחוריך דניאל. זה בחור זה. כן. זוכר שבסוף הוא זורק אותך? כן, רב קו. חלב גדול. יואו, רב קו. אוי, חלב גדול. שיט. אני חש פה במשהו מתחת לבמה. חבלז. הנה. גדמת. עשיתי לו הדשט עם סכין. אוי, למה פתחתי את זה? לא יודע למה. טוב, אז MP5, אני...
לא כך צריך. אני לא יודע למה עשיתי את זה. כי... טוב. וואו, אני אתן לנו פשוט אסטרטגיה שלמה לדבר הזה. זה נחמד. בים! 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 אוקיי. טוב, טוב, דוד, כן, בוא יש תפתח משהו את כאן, הדלת. כן. פתח את הדלת. נא. אתה רוצה לעשות את זה? אתה מיסטרי בוקס או ש... לא אוהב את הרובה הזה אפילו. לא, כאילו RPG זה אחלה, אבל מייט, יש דברים יותר טובים. מה עוד צריך כאן? חבלה זומבי. פספסתי אותו עם RPG. איזה ענוב. ירמומי. יכול להיות שיש... או פאק! איך באמת? תשתוק. רגע, אני הרג פה זומבה. אני פשוט הלכתי מכות עם זומבי. יואו, הוא לא מת, תקשיב, זה זומבי אוברפארד בטירוף. אתה רואה, יש לו גודמוד, תיזהר. דניאל, יש לו גודמוד. אני שונא אותך. ותציל את הבחור עם ה-RPG, מייד. יש לך RPG? כן. פאק, יש לי 0 אמו. אני חייב ללכת למצוא. היי, שיזל. אני אחפה עליך, או ברחנה. אוי. הולי שיט, מה זה היה? אני! כן, שמעתי את זה. קודם. קיבלתי גליל. לא, S12. אוי, זה שולחן האוטומטי הזה, נכון? אולי? כנראה, כי לפי האמו. למה אני עולה באש? כי אתה נוב. נגעת ברצפה הבוערת בי. כן, אבל למה אני ממשיך לעלות באש וזה לא עושה לי דמג' משהו כזה? אופס. תפתח את זה, אתה לא יודע שיש לי RPG. אז למה אתה צריך את זה? בשביל זה, אפילו לא הרג אותו. אוי, אנחנו נכנסים בתוך ה... היי חבלז. חזנם. טוב, אי אפשר להשיב אותו. רגע, אני צריך לעשות פה טיפה פארמינג מאחורה, בסדר? אל תיקח לי. אוקיי. Who's responsible for that? אוקיי, אתה תגן על הדלתות ועל הזה, ואני ארציח את האלה מאחורה. בסדר? אוקיי, בסדר. אוללה, אוללה. לה לה, אוללה. לה לה לה, אוללה. כן, הבנו, אוקיי. אתה חייש עכשיו. דניאל. או, פאק. You're not doing your job, man. כאלה משפטים. איזה זומבי קשה, אני לא מבין שעצרנו כבר. פתחתי את החבא. דוב, יש פה דובל. כן. טוב, אני לא עומד לנצל את הדובל הזה בכלל. לא, אוללה. קדימה, אין פה אף איפה? אחד לנצל את זה עליו, כאילו מה? הוא הסר דניאל. touching me, no you ain't touching me. יש פה רמינגטון, יאללה של הזומבי הזה, בסדר? חרפן אותי. טוב. אוי, שיזל פריקל, אוקיי? מה זה? יש עשו עליי קריפינג אפ. אוי, פאק. יש כאן איזה 5. כן, זה אותם ההם. כאילו, הייתי הורג את כולם עם אותם RPG. אוי למה, דוידוך. טוב. איך? למה אנחנו כאלה נובים? תסביר לי את זה. אוקיי, אנחנו צריכים להתרגל למשחק הזה מחדש. שלא עשינו, לשנו היה 21 קילס. זה נחמד. זה נוב. מה? לא יודע יותר. אוקיי, אז נעשה עוד סיבוב או ש... טוב. רגע, אתה שם את הטיימר? כן. אתה שם את הטיימר או שאנחנו... לא, אנחנו משחקים על עיוור, דניאל. אוקיי, אז בוא נעשה 3 סיבובים סך הכל. אם זה לא ייקח יותר מדי זמן. מה? סליחה? יש לך מושג מי זה? לא. דניאל, מי זה החברים האלה שלך? אני לא חברים שלי, אין לי מושג. טוב, אז תעיף את הרדי. אוקיי, איך עושים על רדי לעזאזל? יאללה! דניאל, תעיף אותם. מייט. לא, אני מניח שאנחנו משחקים איתם עכשיו. לא, מייט, תעיף אותם. מייט. דניאל. סרס אותך עם סכין חרא. אולי, אוקיי. לפחות לא סכין חרא. רגע, מה? אני סרס אותך.
סכין מלאה בקקי, בסדר? אני הולך להציל לך את הריאות ולהאכיל בהן את הכלב שלי. אני שילמתי חמה וקרה ויצא לי חרה. לפחות זה לא סכין קרה או... מה? כן, לפחות זה לא סכין קרה. דניאל תעיף אותם, תעשה לי טובה. אני לא יכול להעיף אותם, אתה יכול להעיף אותם. אני לא יכול להעיף יש אותם. אופציה כזאת. יאללה. היי. טוב, אנחנו צריכים להתחלק עכשיו בנקודות ואני לא מוכן לזה. דניאל, מה? תעשה אסקייפ ויש לך אופשנס או משהו כזה. אין לי שום אופשנס, אני אומר לך. מייב. יש לך איזה 6 אופשנס. ולעשות קיק זה לא אף אחד מהם. דניאל. אז תלחץ על השמנים האלה. רגע. איפה אתה? לא, זה לא אתה. הנה אתה. שניים שהם אותו אחד כאילו, אתה מבין? אוקיי. טוב דניאל, בוא נעשה ליב גיים ופשוט נעשה חדש. לא, בואו נעשה... טוב. למה אתה חייב להיות כזה? כי אני לא אוהב אנשים, אני לא... אנחנו משחקים קו-אופ, נכון? אנחנו לא עושים אוקיי, משרות אז- אורח. למה... בוא נעשה תוכנית אורח, למה לא? בסדר, נעשה תוכנית אורח עם מישהו שאנחנו מכירים. נארח את נועם. טוב יאללה בוא. גש. אני כאן. אתה איתי נכון. פאבליק מאץ'. אני לא רוצה פאבליק מאץ'. אני רוצה קאסטום. מה זה זה? מה זה זה? לא כתוב כלום, יש רק ציורים שלהם. טרנזיט. מאפ טרנזיט, דיפיקולטי אוריגינל. טוב. טוב, אז נעשה קאט-אוט לזה. נניח. אוקיי, סיבוב שני. בוא נעשה את זה יאל. זה כדי לפוצץ על הסיבוב הקודם, שהחלה. אז שני הסיבובים הקודמים למה... אבל הסיבוב הקודם, לא, הם לא כל אחד ראו. לוקח שניים. כל אחד לוקח שניים? בום. שלושה, לא? פאקינג דארקנט. אין 3, יש 4 סך הכל כאילו. אוקיי. רגע, אחרון, איפה הוא? הנה הוא. אתה יודע שיש איזה אחד שהוא כאילו... שאתה יכול לבנות אחרי זה איזה רובה חשמל שלו או משהו הזוי? כן. אבל זה ממש טוב בסוף. אוקיי, אז יש גם כאן לך שלושה יאל. מה? יש כאן כאן כל הדברים? לא, אבל יש כאן 3 זומבים, אז... הנה, בא עוד אחד. אז אתה רוצה להרוג? לא? אוקיי. טוב, רק פה. אז תהרוג את האחד האחרון. ננקשוד. יש את כל הדברים? לא. תבדוק שאין עליך כלום, כי החלקים... הנה אחד. הנה. אוי, שלום לך חביב. טוב, זה הראונד הראשון. ויש לנו את הדבר של הזומבים. נגד הזומבים, סליחה. איזה דבר? הדבר לאוטובוס. אוי, מגניב. כן, לפעמים זה עושה לזה ספון, אם אתה זוכר. ספאוון. כן, כן. רב קו. רב גב, למה? יאיר, הוא מעיף אותך מהאוטובוס שלך. אתה זקן השחור. אתה נכנס בתוך דברים, תראה. וואו. יאללה, תעשה זום מהר ואנזום, תסתכל על הגרפיקה. כאילו, על השינוי בבלום והדפטופילו, מה שלא יהיה. דניאל, בלום זה פריחה. כן, אני יודע, אבל זה גם סוג של אפקט. לא, דניאל. לא, בלום. קוראים לזה בלום. זה אפקט לייטינג כזה. חלב כזה. חלב כזה. טוב. למה אני לא יכול לעשות hold F2? למה יש לך יותר כסף ממני? כי אני יותר טוב בלהרוג אנשים. לא, כי תביך, זה למה. תשובה לא נכונה. כן, היה... פאק. טוב. נו, פרקינג דארקנט. 1, 2, 3, 4. אוי, זה גם- לא עובד. גם הייתה לנו את השיטה האדירה הזאת לעשות מקסימום נקודות, שאנחנו היינו עושים פשוט כאילו... מספר מסוים של יריות. דניאל מאחוריך? אוקיי. אתה יכול להרוג אותם כדי שיהיה לך קצת יותר נקודות. דווקא שוב. באמת תודה לך ביונסה. טוב, מה אתה אומר?
כן, אז- שכאילו יורים 4 יריות ואז חותכים. כן, ואז עושים... כן, כי אתה מקבל יותר נקודות Getting משחקים. shanked. למה זה לא עושה ריבילד? זה עושה ריבילד. לא, אבל לי לא עושה ריבילד. כחלב, זה עושה ריבילד. אה, דניאל, אתה ירדת שם. כן, זה דקות. יא באקה. Complete the device. או, הנה אחד. טוב, אין פה שום דבר נחמד. לא, היה שם דבר... היה שם היה פארטס משהו כאלה? אחד. כן, היה שם פארט אחד למגן, אם אתה זוכר. לה לה או לה לה. המגן, איזה מגן? המגן, אוי זה טוב דווקא. או, פאק. כן, כבר אני איתך. אוי, נגמר לי האמו. טוב, אני אפתח את הדלת הזאת. לא, מייט. אוי, שיזל, איך אני עכשיו עובר את זה? אוי, לא, יש לי פה תינוקאים, אני לא אוהב תינוקאים. דוד, לא, הייתי פותח את זה, טוב, לא חשוב. מהר אבל, תהרוג אותו כי אין לי אמו. קח. פאק, הדבר הזה. אוי, SMR, אוי, אני זוכר שזה היה הרובה שאני הכי שנאתי. טוב, לפחות זה מכניס קצת... רגע, יש רק שני חלקים לדבר הזה או שיש שלושה? לא יודע, הדבר זה הזה. עובד. לא, רק שניים. אוללה. אתה רוצה שניקח אחד במקום, או ש... כן, אה, אני פאק. לקחתי במקום, אז נגיד תשאיר אתה את המניפה הזאת, כי צריך אותה אחר כך. טורבינה, קוראים לזה טורבינה. מניפה, דניאל, מניפה. לקחת. תקשיב, אני בעד שנעשה קמפ במקום שיש בו הרבה, כאילו מרחב תמרון מניפה. בסדר, אני מניח. נעשה קודם איזה- סיבוב, ואז בסיבוב השני נעצור איפשהו. אוקיי. זה פייר. זה נחמד. אני חלק זה סתם את זה. I don't have power for this shit. אוי, אתה זוכר שלפעמים נתקענו פה ואז היינו צריכים לרוץ מעל הלאבו והיה לנו כל מיני שיטות? כן, בסדר. יואו, גוד גולי. רגע, מה... או, פאק! ראית את זה? הזומבי ניסה לרוץ לתוך זה ואז התפוצץ. לתוך הקדימה של הזה. אוקיי, אז אתה פותח. מה? אתה פותח את ה... כן. בסדר, אוי, פריקל, מוות גדול. שנייה. דוידוב, he's gonna shank you. איזה ביך בלבב. הופה, יש פה פול אמו. או, וואו, זה נחמד. אוי, God damn it. מה הוא מתחיל לרוץ לי עכשיו? דויך, הלפ. פתחתי. טוב, יאללה בוא. כן, אני בא. אני אתן לך להרוג כמה אנשים. ה-AK הזה דווקא טוב, מה שהולך להיות עכשיו. כן, אני הולך לפתוח עכשיו את הדלתות האלה. אני לא שמעתי מה הוא אמר, אבל אני מניח שזה משהו חילוני. חלב. אוקיי, יש את הדבר הזה שאתה יכול לשמור את הנשק שלך? מקרר. מקרר, כן. יופי. עכשיו גם קיבלתי את האמו לפיסטול, איזה יופי. פארט אחד. אוי, אתה זוכר את הספיידרמנים האלה שפשוט קפצו את כל הקומה הזאת? נוי, כן. גוד גולי. יש כאן את ה... איך קוראים לזה? רגע, שנייה, source of power. מה... הנה. יש כאן את אלה. זוכר- זה קליימור. לא, אני זוכר שלפעמים זה היה כאן... עצור. מה זה הקול הזה? לפעמים רגע, היה זה טורבינה. כאן... מה זה? מייט, לפעמים- טורבינה, פאק. הולי שיט. טוב, טורבינה, אני אחפה עליך, כן, נו. כן, כן. אוי, שיזל. או, פאק! דוידוב, תברח. אני יכול לעשות לך רווייף. הם מרביצים לזה כמו איתתים. זה הבעיה בנשק שהוא גם סינגל שוט וגם מחסנית קטנה וגם לואו דמג'. טוב אתה. וגם בהדג'וט הוא לא עושה כלום. אז בוא נראה אם כאן יש חלק. או, פאק! מלח של המים. הולי שיט. הולי שיט. מלח של כל המים כאן. צריך שוטגן. שוטגן זה... יש כאן שוטגן אני לפעמים. יודע, אבל... צריך שוטגן טוב. צריך... או, פאק, יואו. הולך. וואו. פאק. אתה רוצה שאני אעשה לך רווייף? לא. לא, אתה עושה ריספון בסיבוב של אני יודע, הראונד. אבל אני אפסיד את הנשק. אני לא יודע.
טוב, טוב, רוץ פשוט, רוץ. כן, אני באוטובוס. בינתיים אני אעשה טיפה פארם. זה לא מחשיב לי את הכספים כשאני מת? איזה באסה. כן. הולי שיט, יש פה זומבי ספרינטר. אוי, אני לא יכול לקבל כסף מגננת? אבל זה אמור להיות טוב. טוב. למה? פאק, יש לי קצת לאג ואני... רגע, אתה הוסט. לא משנה. אני דווקא יש לי אינטרנט מהיר. אינטרנט ממש מהיר אפילו. תקשיב, סוף סוף. מה שלא תעשה, כן? חבלז, סתם, פשוט תסתכל כאילו... אוי, שלום. אוי, וואט? אוי, לא, לא, לא. פאק, אתה עשית לסבון שמה, אתה לא רציני. אוקיי, אתה די קרוב, אוקיי? אתה די קרוב. יש פה מלא תינוקאים, אני לא אוהב. תינוקאים על הפנים. כן, הנה. הולי שיט, מה? יש כאן את ה-X 74 U. הנה אתה כאן. יאיר, אתה כאן. טוב, טוב. אני לא אוהב את המשחק הזה. אסור לך. מה עושה? אני לא יכול להגיע אליך. כן, אני בצד השני. פאק. טוב, פאק, פאק, נגמור את פאק. הראונד, זה זה לא רוצה. טוב. למה אנחנו כאלה נובים? אני לא יודע, אנחנו התחלנו טוב. נראה לי שזה נקודה טובה לסיים. הנה הזומבי עובר דרך... הנה הזומבי עובר דרך האוטובוס. אוקיי, זה נחמד לזכור. אוקיי, זה נראה לי זמן טוב לסיים את הפרק. טוב, תקשיבו, סליחה שהיינו נובים, אנחנו מבטיחים להשתפר. אולי. נמצא נביא את טוב. בלי הבטחות. אנחנו מבטיחים בלי הבטחות. אוקיי. טוב, בלי נדר. טוב. אוקיי. ביי ביי. להתראות.